גיא צוקרמן היא גולשת אולימפית בדגם הקייטפול, ולשאול אותה מתי התחילה להפליג או לגלוש זו שאלה מאוד מתבקשת. אז מתי התחלת להפליג או לגלוש? אז אני בעצם נולדתי בקיבוץ שדות ים, ושני ההורים שלי היו שייטי עבר, אז הים זה באמת הבית שלי. כאילו מאז שנולדתי הייתי בים, אבל בכיתה ד' התחלתי באמת להתחרות בשייט התחרותי, ואז הייתי באופטימיסט ב-420 והרבה תחרויות גם בחו"ל, ואז החלטתי שאני מפסיקה להתחרות, אז הפסקתי, ואז לקחתי הפסקה של בערך שנה, והכרתי את הספורט הקיץ, ואז המאמן שלי שרף אמיר, אז הוא הכיר לי את הקייט פויל, ואז זה גם נכנס לאולימפיאדה באותו זמן, והיה קורונה, וגלשתי ממש הרבה והתאהבתי בזה. ואיפה התחלת את הגלישה? בשדות ים, בבית שלי. בשדות ים, בבית. תשובה מתבקשת. ומתי הבנת שבעצם את באמת עשית את זה, ויש לך פוטנציאל וקנדידטית לקמפיין אולימפי? אז בגלל שהתחלתי לגלוש קייט פויל, רק בגיל 17, או בגיל 18, אז רק לפני איזה שנתיים וחצי, הבנתי שבאמת כאילו החלום מתגשם. שאת בכיוון. שאני בכיוון, זה יכול לקרות. ומה הטיפ שלך לחבר'ה הצעירים, לא משנה באיזה ענף ספורט, שבעצם מסתכלים עכשיו ואומרים, אני גם רוצה להגיע לאולימפיאדה, מה הטיפ? תהנו מהדרך, ובאמת תשקיעו, תעשו כל מה שאתם יכולים כדי להגשים מה שאתם רוצים. גל, תודה רבה, ומאחלים לך חיבוק על הפודיום עם אבא. תודה.